Hi kulam, Ani Chevy from Simply Talk Hebrew. This is a podcast to practice your Hebrew by listening to good and uplifting news from all around the world, delivered in accessible and easy Hebrew. We have subtitles in English and in Hebrew, and down below you're going to find a full transcript in English and in Hebrew, and flashcards to review the words. Yalla, מתחילים. אתם מאמינים שבישראל עכשיו, ממש עכשיו, רופאים עשו פרוטזה, prosthetic leg, פרוטזה לציפור, פרוטזה קטנה וחמודה לציפור. למה? למה רופאים עשו פרוטזה לציפור? זאת לא סתם ציפור, זאת ציפור מאוד מיוחדת. באנגלית קוראים לציפור הזאת Egyptian vulture, או Pharaoh's chicken, זה חמוד. בעברית לציפור הזאת קוראים רחם. רחם זה כמו המילה רחמים, compassion. ובאמת, בתלמוד כתוב שאם אנחנו רואים את הציפור הזאת בעולם, זה אומר שיש רחמים בעולם. וגם הם אומרים שאם אנחנו רואים את הרחם, את הציפור הזאת, יושבת בשקט ולא זזה, ושורקת, whistles, אם הציפור שורקת, זה אומר שמשיח בא. אבל הם מספרים, מיד אחר כך הם מספרים שאיזה רב אמר, מה? אני ראיתי ציפור, אני ראיתי את הרחם, יושבת בשקט ושורקת, whistles, והמשיח לא בא. ואז הרבנים אומרים, הרחם הזה היה שקרן, a liar, לא צריך להאמין לו. אז הציפור הזאת מאוד אהובה, is loved, אהובה ומאוד מיוחדת. היא אהובה כי היא אוכלת הכל, אוקיי? כל מה שציפורים אחרים לא אוכלים, היא אוכלת. ופעם זה היה עוזר מאוד לאנשים, כי היא הייתה אוכלת את כל הזבל ברחוב, וכל מה שאנשים לא אוכלים, היא הייתה אוכלת. והיא גם מאוד מיוחדת, כי היא מאוד מאוד חכמה. היא משתמשת בכלים, tools, היא משתמשת בכלים, וזה משהו שכמעט לא קורה עם ציפורים. אם היא רוצה לאכול ביצה, אוקיי? היא לוקחת אבן עם הרגל שלה, היא לוקחת אבן, והיא עולה גבוה, בדיוק איפה שצריך, ואז היא זורקת את האבן בשביל לשבור את הביצה. אז היא ממש חכמה. אז למה עשו פרוטזה לציפור הזאת? הסיפור הוא קצת טרגי. בישראל היום כמעט ואין יותר רחמים. רחמים זה compassion, אבל זה גם הפלורל של רחם, אוקיי? אז כמעט ואין רחמים. ממש אין. יש אולי 50 זוגות, couples, 50 זוגות בכל ישראל. הציפור הזאת ממש בסכנה. ובחודש יוני, ממש עכשיו, לא מזמן, חוקרים, researchers, חוקרים עשו משהו שבשבילם היה מאוד חשוב. הם עשו מלכודת, a trap, הם עשו מלכודת בשביל חיות, וזה מלכודת לא בשביל ציפורים, היא מלכודת בשביל חיות, animals, והחיה נכנסת, היא מלכודת בטוחה, החיה נכנסת, ואפשר לשים עליה טרנסמיטר, ואז לשים אותה בחזרה בטבע. וככה אפשר ללמוד על החיות ולעזור להם. אבל הרחם נכנס לתוך המלכודת, וזה שבר לו את הרגל. והחוקרים היו ממש עצובים, והם היו ממש בשוק, והם אמרו, מה עשינו? אנחנו רוצים לעזור לחיות, ועכשיו אנחנו שוברים רגליים של ציפורים, רגליים של רחמים, ואין לנו רחמים בישראל. אז מהר מאוד לקחו אותו ושמו אותו בבית חולים, ושם הם עשו ניתוח, surgery, עשו ניתוח לרחם, וניסו להציל את הרגל. אבל הם לא הצליחו, והרגל הייתה ממש במצב לא טוב, ולא הייתה ברירה, והם היו צריכים לקטוע, to amputate, לקטוע את הרגל. וזה אומר שהרחם
הרחם לא יכול לחזור לטבע, זה אומר שהוא לא יכול להיות חופשי, וזה אומר שעכשיו הוא צריך להיות בגן חיות שאוכלים, נותנים לו אוכל, והוא לא יכול לחיות בטבע. אז הם היו מאוד מאוד עצובים וניסו לחשוב מה אפשר לעשות. והתחילו לדבר, התחילו להתקשר לכל מיני וטרינרים ורופאים וכל מיני אנשים בישראל מכל מיני דברים ומקומות. וכולם ביחד שברו את הראש. זה expression בעברית, זה ביטוי, שברו את הראש, they broke their head. מה זה אומר? הם חשבו חזק, הם שברו את הראש, מה לעשות, איך אפשר לעזור לרחם. ובסוף, אחרי הרבה מחשבה, הם החליטו לעשות פרוטזה מאוד מיוחדת בשביל הרחם. זה פרוטזה, prosthetic leg, פרוטזה שעושים אותה במדפסת, in a printer, במדפסת תלת מימד. תלת מימד זה 3 ממדים 3D. אז זה פרוטזה מיוחדת במדפסת תלת מימד. ופרוטזה מאוד מאוד קלה, והפרוצדורה היא חדשה. אף פעם לא עשו את זה. זה פעם ראשונה פה בישראל שעשו את הפרוצדורה. והניתוח הצליח, והיה כבר את הניתוח הראשון, ועוד מעט יהיה עוד ניתוח ששמים את הפרוטזה. ואנחנו מקווים שזה יצליח, וזה יהיה בסדר, והוא יוכל לחזור לטבע ולחיות חיים נורמליים ושמחים, ולאכול הרבה זבל, ולהשתמש באבנים, ומי יודע, אולי יום אחד הרחם הזה ישב בשקט על האדמה וישרוק, and is gonna whistle, ואנחנו סוף סוף נדע שהמשיח הגיע. וזה משוגע איזה עולם אנחנו חיים, שבמקום אחד בעולם יש אנשים שאין להם כסף לפרוטזה בשבילם והם לא יכולים ללכת, ובמקום אחר יש ציפור שמקבלת פרוטזה מיוחדת, וכל האנשים בישראל הכי חכמים חושבים איך לעזור לציפור הזאת. זה עולם של אור ועולם של חושך ביחד. אבל כל סיפור כזה הוא עוד קצת אור ועוד קצת רחמים בעולם, ואנחנו מקווים שיהיה יותר ויותר אור ורחמים וחמלה בעולם הזה. תחשבו שאתם הולכים לים ויש שמש חזקה ואתם רוצים לשתות. ואתם מסתכלים על הים ויש כל כך הרבה מים בים, אבל אי אפשר לשתות. וזאת הבעיה של כולנו. אנחנו צריכים מים. יש בעיה מאוד גדולה בעולם שחסר לנו מים לשתייה. אבל יש כל כך הרבה מים בעולם. אנחנו רואים, יש 70% מהעולם הוא מים, אבל יש בהם מלח ואי אפשר לשתות אותם. אז מה אפשר לעשות? איך אפשר לקחת את המים האלו ולהפוך אותם ככה שנוכל לשתות אותם? מה אם אני אגיד לכם שהתשובה קשורה לחביתה, to an omelet? מה הקשר בין המים של הים לחביתה? אז כדור הארץ, the earth, כדור הארץ מכוסה ב-70% מים, ורוב המים הם מלוחים שאי אפשר לשתות אותם. אבל זאת לא הבעיה היחידה. יש גם בעיה מאוד גדולה של מיקרופלסטיק. המיקרופלסטיק נכנס לים, נכנס לדגים ובסוף גם לגוף שלנו. אז אלו 2 בעיות מאוד גדולות. ועכשיו חוקרים, researchers, חוקרים בפרינסטון חושבים שאולי ביצה יכולה לעזור עם 2 הבעיות האלו. איך ביצה יכולה לעזור? אז בשביל זה אנחנו צריכים להבין מה זה אירוג'ל. אירוג'ל זה בעצם ג'ל שאין בו בפנים שום מים, שום נוזל, liquid, נוזל, אין בו נוזל, יש בו רק אוויר. אז בעצם זה משהו עם הרבה חורים, קטנים מאוד. זה כמו
ענן, אוקיי? ענן, אבל חזק, אוקיי? ואפשר לעשות אירוג'ל מהרבה דברים. אפשר לעשות אירוג'ל מזכוכית, גלאס, אפשר לעשות אירוג'ל מקרבן, ועכשיו בפרינסטון הם גילו שאפשר לעשות אירוג'ל אפילו מהחלק הלבן של הביצה. קוראים לזה חלבון בעברית. מהחלבון של הביצה. אז הם עושים כל מיני טכנולוגיות, הם שמים את זה ממש, קודם זה מאוד קר ואחר כך זה מאוד חם, ואחרי שעושים את הטכנולוגיות יש אירוג'ל מהביצה. וכששמים את המים בפנים קורה משהו משוגע. החורים כל כך קטנים, אז המים יכולים לעבור, אבל המלח לא. 98% מהמלח לא עובר, וגם המיקרופלסטיק לא עובר. 99.9% מהמיקרופלסטיק לא עובר. וכל זה בלי אנרגיה, בלי חשמל, רק פשוט שמים ככה, כמו ברטה כזאת, ושמים ויש לנו מים מהמים של הים. זה ממש משוגע. אבל יש גם קצת בעיות. האירוג'ל הזה הוא יכול לשנות את החיים שלנו בבית. אפשר לשים בבית ויהיה לנו בקבוק קטן, או אם אנחנו רוצים לנסוע באונייה, in a ship באונייה, אנחנו יכולים להשתמש בזה בשביל אונייה, או אולי מקום קטן בכפר, in the village, שאין מים. אבל יש בעיות, אי אפשר להשתמש בזה להרבה מאוד, למיליארדים, ביליאנס, מיליארדים של ליטר. כי יש בעיות, זה יכול, כל הזמן יש בזה מיקרופלסטיק ומלח, ולפעמים צריך להחליף, ואנחנו מכירים את הדברים האלה, אז זה לא בשביל מים לכולם. בשביל זה יש אירוג'ל אחר שלא מביצה, והאירוג'ל הזה הוא אירוג'ל סולרי, וזה משהו ממש חדש עכשיו שקורה ב-2025. החוקרים עשו אירוג'ל חדש שהוא שחור, והוא מקבל הרבה אור מהשמש, בגלל החום של השמש הוא מחמם את המים, והמים מתאדים, they evaporate, הם מתאדים בתוך החורים הקטנים האלה, ואז אפשר לקחת את המים ולעשות מים מתוקים בלי מיקרופלסטיק. וזה משהו גם שלא צריך בשבילו שום אנרגיה או חשמל, זה משהו גם שבא רק מהשמש. וזה משהו שאפשר לעשות ממנו דברים מאוד גדולים שיכולים להיות ממש בשביל חקלאות, farming, ובשביל שתייה כמעט בלי שום אנרגיה. ומדענים, scientists, עובדים על זה עכשיו, ונראה שזה מאוד מצליח, והם מקווים לעשות את זה יותר ויותר כדי שנוכל להשתמש בזה בלי אנרגיה, וזה חדשות מאוד טובות. אז בפעם הבאה שאתם אוכלים חביתה ואתם מסתכלים על הביצה המשוגעת הזאת שהיא כל כך מיוחדת, תחשבו שיש בה עוד סוד קטן שיכול לפתור בעיות ענקיות. ואם אנחנו נוסיף גם את הכוח והאנרגיה של השמש, אולי יום אחד אנחנו נוכל לפתור את כל הבעיה של המים בעולם. תחשבו שאתם קמים בבוקר וכואבת לכם השן, the tooth, כואבת לכם השן, ואתם אומרים, אני צריכה ללכת לרופא שיניים, to the dentist, לרופא שיניים, ואני צריכה ללכת ולתקן את השן, וזה ממש לא כיף. ופתאום מישהו בא ואומר, אולי יש לי רעיון, אולי ניקח קצת צמר, wool, צמר של כבשים, ונתקן לך את השן.
מה הקשר בין צמר, wool, צמר של כבשים, שיפ, ולתקן את השיניים? אבל זה בדיוק מה שחוקרים, סיינטיסט חוקרים באוניברסיטה בלונדון חשבו, והם הצליחו לעשות עכשיו, ועשו מחקר חדש שאולי ישנה לגמרי את כל העולם של רפואת שיניים ושל שיניים. זה חדשות מאוד מאוד מעניינות. בשיניים שלנו יש אמייל. אמייל זה השיניים, זה החלק הקשה בשן שהוא מגן על השן. ועם השנים כשאנחנו אוכלים סוכר וכשאנחנו מצחצחים את השיניים מאוד חזק וכל מיני דברים אחרים עם הגיל, האמייל הזה הוא נהיה יותר ויותר חלש והוא נשחק. It disintegrates, הוא נשחק. ועד עכשיו לא היה מה לעשות, פשוט מנסים שלא יהיו בעיות, ואם יש בעיות הולכים לרופא ושמים שם בפנים כל מיני דברים מפלסטיק ודברים כאלה וסוגרים את החור. אין מה לעשות, אי אפשר לתקן או לחדש את האמייל. אבל עכשיו החוקרים מלונדון גילו משהו מדהים. בצמר in the wool, בצמר של הכבשים וגם בשיער שלנו יש חלבון, יש פרוטאין, חלבון טבעי שקוראים לו קרטין. אז הם לקחו את הקרטין והם שמו אותו על שיניים והם גילו שפתאום יש פה משהו חדש שנראה ממש כמו אמייל. וכשהם בדקו, הם ראו שזה באמת כמעט כמו אמייל טבעי. איך זה קורה? כששמים קרטין על השיניים, הקרטין מושך אליו מינרלים שיש לנו בפה, כמו קלציום ופוספט, והמינרלים באים מהרוק, from the saliva, מהרוק, ולאט לאט הם מצטברים ואז יש יותר ויותר וממש כמו האמייל יש לנו כמו שכבה חדשה של הגנה לשן. והשכבה, this layer, השכבה הזאת היא חזקה הרבה יותר מכל דבר שאנחנו מכירים היום. פי 5 או 6 מפלסטיק שאנחנו משתמשים בזה היום. והיא דומה מאוד לאמייל אמיתי, כמעט אפילו במולקולות. והכי חשוב, זה טבעי, זה לא רעיל, it's not toxic, ואפשר לעשות מזה הרבה מאוד ודי בקלות. עד היום אנחנו לא יכולים לחדש אמייל, אבל היום החוקרים חושבים שכבר בעוד 2 ו3 יהיו לנו משחות שיניים, toothpaste, משחות שיניים או ג'לים מיוחדים שנשים בהם את הקרטין, וככה כל פעם שיש בעיה קטנה באמייל, פשוט השן תוכל לתקן את עצמה, ואנחנו נחזיר לשן את המגן שלה, ואיך? ממשהו טבעי, ירוק, והוא מבוסס על פרוטאין, על חלבון שכבר יש בגוף שלנו ובצמר של כבשים. מי היה מאמין שצמר של כבשים הם עכשיו בדרך להציל את החיוך שלנו? זה ממש מדהים ואני מקווה מאוד שזה יהיה באמת אמיתי בעוד 2-3 שנוכל לראות את זה כבר בחנויות, ועד אז שיהיה לכולנו בשורות טובות וחדשות טובות וחיים טובים לכולם ורק טוב. אני שבי מ-Simply Talk Hebrew.